עוד מהפתעה. מה שלנו. ההפתעה זאת ההפתעה. איפה התמונה שלו? את זוכרת שכתבת לי בתגובות הלוואי שעשו לדוד שלי עמדת תפילין? אז הנה עמדת תפילין, והנה התפילין, עוד חדש, וזה יהיה על הקיר, תשימו את זה. טוב, תקצר, סובב את אליי רגע. ככה כל יום יהיה השפילין, יהיה נשמתו של גיבור ישראל הצדיק. הבאתי לך מה תודה גם בפעם. ולכי תראי איזה עמדה מהממת יש לנו פה, תראי איזה דבר. אני טעם עמדנית חדשה בפנים. תפילין אני מאמין שיש לך, אז לא הבאתי לך תפילין. תראה את זה, תראה. עמדנית חדשה הבאתי לך. תראה מה אתה הולך להתפלל עכשיו. וואי וואי, איזה מלך.